באתר מדרג מדורגים מדברים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי, אני דור המדביר, והיום נלמד איך אתם יכולים בעצמכם להיפטר מפשפשי המיטה. פשפש המיטה הוא ללא ספק החרק הכי בעייתי שיש לנו, והוא מגיע אלינו דווקא בעקבות אירועים מסמכים. אם היינו בטיול באיזשהו בית מלון, או שקנינו איזשהו רעית חדש מהחנות, או רעית חדש מהרחוב, כל הדברים האלה יכולים להביא פשפשי מיטה לביתנו, ויקח לנו המון זמן עד שנזהה שזה פשפשי מיטה. אז איך תזהו שיש לכם באמת פשפשי מיטה בבית? אוקיי, ראשית כל אנחנו נחפש סימנים. או שנראה את פשפשי המיטה בלייב, חיים, ואז זה אומר שהנגיעות, כלומר הכמות שיש לנו, היא רבה, ואז אתם בצרות, תזמינו מדביר. או שתראו כל מיני סימנים. אתם יכולים לראות סימנים כתמים של דם על הסדין. אתם יכולים לראות נקודות שחורות כמעין כתמים על בסיס המיטה, או על המזרון עצמו. אם מצאתם את הסימנים האלה, כדאי שתלמדו בהמשך איך נפטרים מפשפשי המיטה. סימן נוסף לפשפשי המיטה הוא עקיצות. אם אתם נעקצים לילה-לילה, או ממש כל לילה שני, תשימו לב שכנראה מדובר בפשפש מיטה. איך תזהו שזה עקיצה של פשפשי המיטה? בדרך כלל הם מגיעים בסריה, 3-4 עקיצות במכה, ובעיקר לא באזורים חשופים. זאת אומרת שאם הלכתם לישון עם חולצה ארוכה, סביר להניח שדווקא על הידיים שלכם ועל הגב שלכם יהיו סימנים של עקיצות. ואז תדעו שלא מדובר בפרושים ולא מדובר בתושים. סביר להניח שמדובר בפשפשי מיטה. אז איך נפטרים פשפשי מיטה? ספוילר, לא בקלות. גם אם הצלחתם להדביר את פשפשי המיטה, סביר להניח שלא תצליחו להדביר את הביצים שלהם. כי אלה שורדות כמעט בכל מזג אוויר, רק בטמפרטורה גבוהה, מעל 60 מעלות, הם כבר לא איתנו. אז עכשיו נספור את כל השלבים שעליכם לעשות בעצמכם כדי לנסות ולהיפטר מפשפשי המיטה שכבר הגיעו לבית שלכם. בשלב הראשון אנחנו נתחיל עם שאיבת אבק מסיבית. שאיבת אבק ממזרון המיטה, מבסיס המיטה, מהשידות, מהארונות, מהחריצים בין הפאנלים, מהמרצפות. ממש מכל מקום שאתם יכולים לחשוב עליו, תשאבו אבק. בשלב השני עליכם להצטייד במכונת קיטור. אמנם לא בכל בית יש כזאת, אבל תוכלו למצוא אותה בכל חנות לכלי עבודה או כלי בניין. היא עולה בסביבות ה-2,000 שקלים, אבל אם מדובר בבית גדול שכולו מפוצץ בפשפשי מיטה, זו השקעה ששווה לכם לחשוב עליה. מכונת הקיטור אנחנו עוברים כמו השאיבת אבק, ממש, בכל החריצים של הקירות, בחריצים של בסיס המיטה, על המזרון, בארונות, בשידות, בשולחן, במגירות, בחריצים בקירות, הכל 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 אנחנו עוברים עם מכונת הקיטור, ובעצם למה אנחנו עושים את זה? בשביל להעיף את הביצים שדבוקות לשם. אם אנחנו נצליח להוציא את הביצים מבסיס המיטה, אם נצליח להוציא את הביצים מהשידות, אנחנו מגדילים את הסיכוי שלנו במלחמה בפשפשי המיטה. בשלב השלישי עליכם לקחת את כל הבגדים מארון הבגדים שלכם, כן, את כל הבגדים, ולשים או במייבש כביסה, או במכונת כביסה, בכביסה חמה, רצוי מעל 60 מעלות. החום של המייבש והחום של הכביסה, זה מה שירוג גם את פשפשי המיטה וגם את הביצים. בנוסף, בשלב הרביעי אתם לוקחים ניילון נצמד, כזה של ההובלות, יכול להיות כחול או שקוף לבחירתכם, ועוטפים את המזרון. עכשיו, למה אנחנו עושים את זה? משתי סיבות. סיבה ראשונה, אם יש פשפשי מיטה עדיין חיים בחדר, אז שלא יחדרו למזרון, כי אם הם חודרים למזרון נורא קשה להיפטר מהם. סיבה שנייה, אם יש פשפשי מיטה חיים בתוך המזרון, אנחנו לא נרצה שהם ייצאו ויעקצו אתכם. בשלב החמישי, עליכם להצטייד במלכודות דבק, כן, כאלה של עכברים או חולדה, ופשוט להדביק את המלכודות דבק על כל רגל של בסיס המיטה. ככה אנחנו מונעים גישה של פשפשי מיטה שנמצאים בחלל החדר מלהגיע אלינו כשאנחנו ישנים בלילה. אם עשיתם את כל השלבים האלה וכל זה לא עזר, אז השלב השישי, האולטימטיבי והסופי, זה פשוט לקרוא למדביר שירסס בריסוס מיוחד נגד פשפשי המיטה. אז כמה כל זה יעלה לכם? אז הדברת פשפשי מיטה מראש נחשבת להדברה מעט יותר יקרה. הדברה של פשפשי מיטה נעה בין 800 לעד 1,500 ו-2,000 שקל לחדר. ומניין פער המחירים? אין חדר אחד דומה למשנהו. יש חדר אחד שיש בו רק שולחן, מיטה וארון. חדר שני הוא חדר עמוס לעייפה, כמו של סטודנטית בבצלאל. כמו גם כמות הפשפשים. כמה פשפשים בעצם יש לנו? יש משפחות שלמות שנעקצו במשך חצי שנה ולא הבינו מה עקץ אותם. סביר להניח שיש שם המון פשפשי מיטה. ויש משפחות שרק עכשיו גילו את זה, עכשיו עלו על התופעה, ומדובר במעט.
מכאן נובע פער המחירים הגבוה. מה שחשוב להדגיש בהדברת פשפשי מיטה זה לא זבנג וגמרנו. אל תמיד תצפו שאחרי ריסוס אחד תקבלו 100% תוצאות. זה לא עובד ככה. לפעמים נדרש להגיע ולעשות טיפול חוזר כבר לאחר 10 עד 14 יום. הטיפול הזה לא אומר בהכרח שהטיפול הראשון לא היה מספיק טוב, אלא פשוט כי ככה זה בפשפשי מיטה. זה חרק הכי בעייתי שיש, אבל אנחנו נפתור לכם אותו. באתר מדרג מדורגים מדברים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.